שובים, אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולומר בוקר טוב לשר לביטחון פנים, עומר בר-לב. תראה, לא תופסים אדם בכוסו, כיסו, ובטח לא בלוויה שבה הוא נואם, אבל אדוני, הפדיחה אתמול היא פדיחה שיותר מאשר היא מוציאה אותך רע, ומוציאה את הממשלה הזאת רע, מוציאה את העוזרים שלך רע, מוציאה את כל האירוע הזה רע מאוד מבחינתך, היא גם גורמת לנו להרהר, להתגרד, והאמת, קצת לדאוג. כי אם השר לביטחון פנים שלנו לא סגור באמת מה עלה בגורל המחבל, המרצח, שרצח 4 ישראלים ומגיע ללוויה, לא מוכן עם המידע הבסיסי ביותר של מה עלה בגורלו של המרצח, אז זה גורם לנו לחשוב, רגע, איך הוא מתמודד עם אתגרים טיפה יותר מורכבים, כיצד הוא מנהל מידע טיפה יותר עמוס בפרטים. השר בר-לב, אני חייב להודות שיותר מאשר הצחקת אותי או גרמת לי ללעוג, גרמת לי אתמול לדאוג. גם לך, אגב, באופן אישי, אבל בעיקר לנו כמדינה. אז בוקר טוב ושמור על עצמך, אדוני. צא לחופש. צא לחופש. אתה יודע מה? 3 שנים. 3 שנים. נראה איך זה יסתכם.